אוקיי. איך היה לך? ממש כיף, חבל על הזמן. אוקיי, אוקיי. תן לה יד. תרימי, קומי. רגע. Give me a hand, hand. איך היה, כן? כן. כל הכבוד, שנה הבאה פתיחה חופשית? לא. שנה הבאה עוד פעם את זה. בואי ינה. שנייה אחת, תתקרבי אליי. התרסקתם, לא? אה? לא התרסקתם בסוף? לא, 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 ממש לא. קודם כל תספרי לנו איך היה לך. ממש כיף, חבל על הזמן, חוויה נפלאה. מתי את באה עוד פעם? עם הילדים, באיזה חושב שיקרו. איזה כיף!